אבי משה, ושם המשפחה שלנו, וזה שלו, בן ציון. האמת שהמשפחה שלו בן סלוביץ'. והוא נשאר אצל בני משפחה בעיר אחרת, בקליש, ושם הייתה להם מאפייה, ושם הוא למד את מקצוע האפייה. אחרי שנתיים שהוא היה שם, הוא כבר היה לו מקצוע, אז הוא יכול היה לקבל סרטיקט בריטי להיכנס ארצה. אז הוא עלה ב-1925, כשהוא כבר היה בן 25. יליד פולין, שעלה לארץ, לא הייתי אומרת בתנועה ציונית, אבל באהבת ירושלים יותר, נגיד, מאשר ארץ ישראל. כאנשים דתיים, עלה עם כל משפחתו. היו לו 5 אחים, אמא עלתה ב-25, עם דודים שלה. היא התייתמה. היא הייתה יתומה וגדלה אצל דודים. בת 12 הייתה כשהתייתמה מהוריה במלחמת העולם הראשונה, ואז היא התגלגלה במשפחה מבן דוד לבן דוד, מדוד לדוד. בסופו של דבר הייתה עם הדודים שהייתה איתם בשנים האחרונות. היא הייתה בת 20, היא נולדה ב-1905, וב-25 הם פחות או יותר באותה שנה עלו ארצה. מה היה שמה? שמה היה ברכה גוטרמן. ברכה דינה. ואיך הם נפגשו, אתם יודעים? שידך. כן, זה מה שנראה לנו. כן, לא היה משהו אחר, היה שידוך. כי אמא דווקא סיפרה שהיא מאוד אהבה את החלוצים, וגם היו לה חברות שהיו בשנים האלה גדוד עבודה של רמת רחל, והייתה הולכת לראות את הריקודים שלהם בסוכנות היהודית, הסוכנות, והייתה נורא מקנה בהם, אבל היא לא העיזה, כי הם היו ציונים וחלוצים, והיא הייתה פתאום מבית דתי, זה מאוד רצתה להצטרף אליהם, אבל היא רק הציצה. אמא תמיד חינכה אותנו גם לזה. אמא תמיד הייתה בעד זה, בעד שנצא ונראה. והחלוציות ועבודת האדמה, כל הדבר הזה היה לה בדם. הם גרו בשער שכם, בשכונת הגורג'ים של יד שער שכם, שם הם גרו, ולאבא הייתה שם מאפייה, אני לא יודעת אם הוא היה לבד או עם שותף, אבל הייתה לו בסביבה מאפייה. וביום השישי הזה של תרפ"ט, שעלו ויצאו ורצחו שם, והתחילו מאורעות תרפ"ט, אז גם הרסו את המאפייה שלו, אני לא יודעת איך הוא ניצל אף פעם. הוא ניצל כי היה איזה... אבל הם עברו מבית לבית הרוצחים שם לרצוח את כל היהודים שגרו, זאת השכונה יהודית. ערבי שישב בפתח הבית, או שהוא היה בעל הבית, או שהוא היה... הוא עבד עם אבא במאפייה. יכול להיות שהוא היה שותף במאפייה, והוא אמר, פה כבר היו, אין לכם מה להיכנס. ואמא אז הייתה בהיריון איתי, והחזיקה לידיים את אחי שהיה אז בן 1.5 שנה. וככה הם ניצלו. והם ברחו, הוא נתן להם מחסה לברוח. הם ברחו למאה שערים ששם הייתה סבתא, האמא של האבא. כן, ושם הוא המשיך להפות עוגיות, והם היו מוכרים את זה בדוכן בשוק במאה שערים. בגלח וכאלה דברים. אני חושבת שבשנת 31 הם עברו לבית וגן. כן. אני כבר נולדתי כשהם היו בבית וגן. עד שבאה התוכנית הזו של בניית שכונת בני ברית על יד בית וגן. אני לא יודעת באיזה תנאים בדיוק, אני אראה בהלוואה. הלוואה, אז היה להם משכנתה והיה להם חוב לשנים שאני זוכרת שתמיד עוד ידפקו על הבית לגבות את החובות של הבית הזה. מהאקלים, היו כאלה שאני לא כל כך תפסתי תמיד מה זה היה. אבל מה יכלו להקל אצלנו? בסך הכל היה לו מכונת תפירה שאמא הביאה הייתה מפולין. זה עוד הספיקו לבנות. והיא תפרה לה סמלה שזה יראה כמו איזו אישה. אני זוכרת את השכונה הזאת מאז ילדותי, זה הירושלמיות שלי שם.
הוא חשב בגדולות. הוא חשב בגדולות, כן. הוא חשב שהוא יהיה לו מאפייה, אז אם בונים בית פרטי, אז הקומה התחתית תהיה מאפייה, ובקומה העליונה נגור. אבל היות וזה היה בהלוואה, אז בינתיים נגור יחד עם המאפייה. גם לא כל כך הלכנו לעשות את המאפייה, כי בדיוק הקימו את מאפיית אנג'ל, והוא ראה שהוא לא יוכל כל כך להתחרות עם זה, הוא לא היה לו להשקיע בזה. אז גרנו במקום הזה שהייתה המאפייה, ואת הקומות המעל הזכירו. אז היה לנו חדר כזה ענק, אני זוכרת, גרנו כולנו בחדר הגדול הזה שהיה המאפייה, ועוד חדרון קטן, הייתה חצר גדולה, ואבא תכף עשה גינה ונטע עצי פרי. שיהיה לו עצי פרי, זה היה לו חשוב מאוד, והוא נטע שם בחצר עצי פרי. הייתה גם מרפסת, מה שאני זוכרת שהמרפסת הזאת הייתה ענקית, היא לא הייתה כל כך ענקית כנראה, אבל בשביל ילדים זה היה גדול. בשבילנו זה היה גדול, וגם אני זוכרת שבזמן המאורעות היו באים, אז אני זוכרת שבמרפסת שם התפללו, אני זוכרת את האנשים עם הטליתות ככה. לא היה בית עשיר, אבל אכלנו בסדר, כאילו לא היינו רעבים ללחם, זה בטח כי אבא שלי עבד במאפייה, אז חברות לא היה להם לחם בזמן המצור, זה היה בזמן. אז אני עוד הבאתי פרוסות לחם לחברות. היו כאלה שיכלו יותר מאיתנו, ואנחנו היינו אולי לא פעם מקנים בהם. אנחנו פעם לא אכלנו ביצה שלמה. אז היו קשקשים ומודדים. תופעים את הביצה, מחלקים את זה לשניים, וכוס שיהיה שווה לכל אחד, אבל כל אחד קיבל חביתה שלמה, אבל מחצי ביצה. עד היום אנחנו צוחקות על זה, אני וחבר, אנחנו חברות עד היום מהגן. אז בבית ספר היה, אנחנו כאילו גרנו מחוץ לעיר. זה היה בית ספר רוחמה. בית ספר יסודי היה בית ספר רוחמה. וצריך היה לנסוע יום באוטובוס לבית ספר. אני הצטרפתי כמובן לאותו בית ספר, כי היא הייתה לוקחת אותי לבית ספר, אני הייתי הקטנה, עד שהיא הפסיקה וכבר הייתי עצמאית, שהיא עברה לתיכון. וזה היה רק בית ספר יסודי. אני התחלתי בעצם ללכת למחנות עולים עם חברה, אבל אבא שלי יום אחד גילה שזה שבת, אני הולכת לבקש מאמא שתיתן לי כסף כי צריך, יוצאים לי איזה טיול, והיא אומרת לי, תשימי את זה בנעל של הריבוש. אז הוא, מה? הולכת למחנות עולים? מה פתאום הולכת למחנות עולים? אני אקח אותך לבני עקיבא, ותראי איזה ילדים טובים יש שם. המאפייה שלו, המאפייה שהוא עבד בה, הייתה באזור הזה שהיה הסניף של בני עקיבא, ממול היה הסניף של ביתר והסניף של בני עקיבא, ויום אחד הוא הולך למאפייה, לקח אותי, הוא עבד במאפיית הויסמן, אבל אני הייתי הרבה שנים בבני עקיבא, הרבה שנים. זו הייתה התנועה שבעצם גדלתי בה בבני עקיבא. נכון, היה לי חבר שם, יש לי גם תמונה שלו. חבר, היה חבר שהיינו יושבים ככה אחד פה ואחד פה וזה. אבל זה היה ידוע שאנחנו חברים. לא סתם, זה... הוא היה תימני. ואני מתתי על תימנים, וזה היה לי ברור שאני רק עם תימני, תימנים זה הדבר שהכי מצא חן בעיניי, וגם החברות שלי, איפה שהיה בית תימני, אהבתי ללכת אליהם, הם תמיד כיבדו אותנו. איזה ירקות היו בגינה של אבא? צנוניות. הוא היה מגדל, היה ערוגות, הוא סידר. צנוניות, בצל ירוק, חסה, כל מיני ירקות. ומה הייתם עושים עם זה? היינו עושים סלט, היינו עושים סנדוויצ'ים, פרוסת לחם עם צנוניות ומלח, זה היה... הכי טוב. האוכל הכי טוב. או לחם ושמן ובצל על זה, עם מלח, אבל זה כולם, כל הירושלים מספרים. מזון מלחים.
זה היה אוקיי, זה היה אוקיי. או פרוסת חציל על הלחם, זה היה... אבא היה איש מאוד חרוץ. הוא היה חרוץ, לא הייתה לו ברירה. הוא היה צריך לעבוד בשביל לפרנס, הוא היה צריך לעבוד, והוא עבד קשה, הוא עבד לילות, הוא עבד... רופא עבד תמיד מ-12 בצהריים עד 12 בלילה. במוצאי שבת הוא כבר היה הולך לעבוד בשביל לפות לבוקר. אז את כל הלילה, כל מוצאי שבת עד הבוקר הוא עבד, בבוקר הוא היה בא הביתה. כי בבוקר שקמנו, אבא ישן, כי הוא בא רק ב-12 בלילה. כשבאנו מבית הספר, אבא כבר לא היה, הוא היה בעבודה. אז מתי ראינו אותו? בשבת הוא נח. היה הולך לבית הכנסת, אוכל, והולך לישון. וגם ככה, מתישהו הנח הזה היה צריך להיות שקט, שאבא ישן. פסח היה החג היחידי שהיינו עם אבא, והוא באמת היה לוקח אותנו לסרט, בדרך כלל סרט ביידיש, או סרט עם שירלי טמפל. הוא היה גם קונה לנו נעליים, הוא היה קונה לנו זה... גם אהבנו ללכת עם אבא, כי הוא לא היה עומד על המקח, והוא היה יוצא חן בעינייך, זה טוב, תלכי, אני אשלם. אבל זה רק שהוא היה לו חופש. כשהוא היה לו חופש, גם היה לו מצב רוח כזה טוב, ככה הוא היה תמיד כזה עסוק. אז החופש היה בפסח. פסח זה היה החג בשבילנו עם אבא. מפני שהוא לא עבד. המאפייה לא עובדים בפסח. אז זה היה החג שהלך, הוא גם אהב ללכת איתנו, ולהיות גאה בנו, כי ככה לא היה לו בכלל הזדמנות. היינו גם קונים במחנה יהודה בסוג של בנאי. והיה לנו חנות דגים קבועה. חנות דגים קבועה וחנות בשר, לייזר. ספר היה לנו כרטיס תלמיד. היו מסדרים, בתחילת חודש היו הולכים למקשר, המקשר היה להם משרד גדול שם. חברת האוטובוסים. כן, חברת האוטובוסים, ומסדרים כרטיס תלמיד. כרטיס בתחילת החודש. היית מאבדת את הכרטיס. כן. לי יש עוד את הכרטיס מהימים של בית הספר, ולה כבר עשו 10 כרטיסים אחרי זה. ושזה יש לי תמונה של ילדה בת 10. היו עושים לנו כרטיס לנסיעה יחד, לא לכל אחד פספורט. אז היו חוצים את התמונה לשניים, תמונה לי ותמונה לה לכרטיסים. שתבינו, זה כדי לחסוך, לא לעשות 2 תמונות. הצלם מצלם תמונה אחת, זה שתינו, ואז גוזרים ויש 2 תמונות. צילמו אתכם ביחד ככה? כן, צילמו אותנו ביחד וחצו את זה. אז חצו את התמונה באמצע? בדיוק. נכון, ואז יש 2 פספורטים. דחפו בתמונת פספורט אחת? על הכל חושבים. הייתה תמונת פספורט קצת מלבנית כזאת, לא יודעת, וחצו אותה. ואצלי, אני כל כמה זמן איבדתי את הכרטיס, פעם רק את הפנימי, פעם גם את החיצוני, אז היו צריכים לסדר לי כרטיס מחדש. לא, היה כרטיס מההתחלה. ומהתמונות האלה שהצטלמנו יחד, לא נשארה אף תמונה שאנחנו ביחד, כי שלי הלכו כולם לאיבוד. זקנה ידי כל אחינו המכוננים, אף חוצצנו באשר הם שם, על יפול רוחכם, על איזה מתרוננים, קומו שבאחד לעזרת העם. למה הצטרפתי לנוער העובד? כי בבני עקיבא יצאו רק למחנה נופש. במחנה נופש גם היה צריך לשלם כסף. יצאו לכפר הרועה, ומי יכול היה לשלם כסף? ואני רציתי לצאת כמו שכולם יוצאים בחופש. התברר שיש נוער עובד, ושם לא צריך לשלם, אבל צריך לעבוד, עובדים, וזה עוד יותר מצא חן בעיניי. זה עובדים בחקלאות, וזה נחמד, וזה... אז הצטרפתי, היו לי חברות שהיו בנוער עובד, הצטרפתי אליהם, ומאז אני מהנוער עובד עד היום. הלכתי לפעולות, ומהר מאוד נהייתי אפילו מדריכה, והדרכתי שם איזה ילדים קטנים שבאו, נוער עובד. אז מחנה עבודה היה באשדות יעקב. המחנה עבודה זה היה חלום חיי, השיא של חיי.
מסקנו זיתים, והיינו יחד, והיינו שרים, וממלאים ארגזים, וגונבים ארגזים אחד מהשני, וגרנו באוהלים. בעצם הייתה משפחה שגרה אצלנו. שגרה אצלנו במלחמת השחרור, הם התפנו בשמעון הצדיק, זה היה נקרא האזור הזה, שמעון הצדיק. הוא היה תימני, והוא עבד עם אבא, וכיוון ששם היו יריות בזמן המאורעות, אבא הביא אותו אלינו, היה לנו חדר שגרנו רבקה ואני, משפחת קרני, היו משפחה של תימנים, כאלה עם המון ילדים, האישה הייתה אילמת חירשת, אבל איכשהו הייתה מסתדרת איתה, והייתה בעלת בית יוצאת מן הכלל. אנחנו גרנו קומה למעלה, והם היו יושבים על המדרגות, וקודשים את התבלינים, ואז גם למדתי לאכול סחוג, ולאכול את כל הדברים שלהם. ואהבתי את זה, אני התאהבתי בכל הדברים האלה. אני וחברה היינו תמיד, היה לנו תפקידים משותפים. קודם כל היה לנו תפקיד להעביר קשר לבין כל המבוגרים, מי שומר הלילה, מהשכונה עושה את הפטרולים, והיינו צריכים לעבור מבית לבית. למסור הודעות. למסור הודעות, וזה היה אחד התפקידים שלנו. אחר כך הייתה לנו תפקיד של תצפית, וזה היה כיף של תפקיד. היינו עומדים על המגדל ועם משקפות, והיינו צריכים לסמן איפה ראינו טנק עובר, ואיפה בבית צפאפא או היינו מסמנים נקודות, ומודדים קורדינטות. היום אני לא יודעת מה זה קורדינטות, אבל אני זוכרת אז שמדדנו קורדינטות. היינו ילדים אז, אני לא יודעת איך נתנו לנו לעלות שם על המגדל, ואבא שלי גם היה עושה מדי פעם, היינו גם מעבירים קשר למבוגרים לתצפיות. אני זוכרת שאבא שלי היה פעם שם בתצפית, והוא סיפר היו יריות, והוא שם את הכובע שלו, הוא היה תמיד עם מגבעת, הוא שם את הכובע שלו וישב, וכדור עבר על הכובע שלו. ואיך נתנו לנו, לילדים, אני יודעת לעשות את התצפיות וסמכו עליהם. היה הכביש אחד שהוא חשוף, היה חשוף כאילו לצד של אינקארה, מלכה, שלא כל כך היה מותר לעבור בו, אבל אנחנו דווקא עברנו בו. אז אמרנו, אז מה יכול להיות? אז נקבל איזה כדור ברגל, אז יופי, נפצע. טומטמות כאלה. לגמרי לא פחדתי, להפך, אני הרגשתי נהדר, הרגשנו שאנחנו גדולות ועושות דברים חשובים. יאיר וולקן, אתה יודע מי זה יאיר וולקן? הוא כבר היה הם היו כבר בהכשרה בגינוסר, ושלחו אותו לירושלים לחפש בנות, לא היו מספיק בנות בהכשרה. אז הוא בא, אני זוכרת ככה את העמידה שלו על יד הקיר, שם עין, כל אלה שרקדו, וקרא כל פעם למישהי. היו 5 בנות שהחליטו שהן רוצות להצטרף להכשרה. אני נדחפתי. כי בעצם הייתי יותר צעירה מהם, אבל אמרתי הזדמנות. בת כמה היית? לברוח. 15. וואו. 15 וחצי. וואו. באתי לאמא ואמרתי לה, אני נוסעת לפגישת גרעין. אבל לא אמרתי שאני הולכת להצטרף להכשרה או משהו כזה. ולא היה צריך כסף, אנחנו נסענו בטרמפים, נסענו על כדי חלב, מתנובה, נסענו ככה עד חיפה, ובחיפה עם איזה טרמפ שעשה לגינוסר, בגינוסר הייתה הכשרה. הרגשת עלייה? מאוד. דווקא חבר'ה אלה בהכשרה הזאת היו מבתים די, לא אגיד עשירים, אבל בתים מסודרים. אבל אני, לא היה לי מיל על הנשמה.
אז נסעתי בטרמפים, הרוב נסעתי בטרמפים. טרמפים זה היה אצלי, אני מהר מאוד גילו שאני יודעת לתפור, אז הם הכניסו אותי למחסן הבגדים, ואחר כך נסעתי המחסנאית של ההכשרה. קיווינו שאנחנו יושבים בגנוסר, ואז להתיישב איפשהו על חוף הכנרת. קיבוץ אגמי. קיבוץ ימי. קיבוץ ימי. זה היה לנו ברור שאנחנו נהיה קיבוץ ימי. אל הנגב, חיילים צוערים, שם בנגב, גיבורים לוחמים, בלילות אפלים וקודרים, יחידה... אז עלינו לנגב, בדיוק עלינו להתיישבות בנובמבר 49. באנו הנה, זה היה קשה מאוד בהתחלה. מה היה פה כשבאתם? מה היה? מדבר. כלום. כלום שבכלום. אני לא שאלתי את ההורים שום דבר, ההורים שלי היו מחוץ לתמונה. סיפרתי להם, הייתי מספרת להם או מצ'זבטת להם כל מיני דברים. זו הייתה הרגשה שאנחנו עושים משהו מאוד חלוצי ובין היתר לשבת בנגב זה גם לא היה כך פשוט, ומה שכנעו אותנו בנגב, אנחנו בכלל תכננו לשבת על יד הכנרת, ופתאום אנחנו מושיבים אותנו פה בנגב. אז הסבירו לנו שרביבים פה היא בודדה, ומוכרחים ליישב על ידה איזה יישוב, אתם הכשרה חזקה, וזה... השתכנענו, היינו חלוצים, היינו. איכשהו עשינו איזה דשא על יד חדר אוכל, שבנו איזה שריף כזה לחדר אוכל, ועקרנו באיזשהו מקום צאלה, ושמו אותה בביטון באמצע הדשא, וישבנו סביב הצאלה הזאת לכל הכנסים שלנו, או לכל איך קראנו לזה תמיד, לא אספה, זה היה, לא זוכרת, היה לזה שם מיוחד, שאנחנו היינו מתכנסים יחד, לשבת ולשיר, וסתם יושבים ומעבירים איכשהו את הזמן. ואפילו אני זוכרת שטבנקין בא אלינו וישב איתנו שם סביב העץ הזה, וכולם היו בטוחים שהעץ הזה גדל שם, שבעצם התיישבנו שם ובנינו את חדר האוכל שם בגלל העץ הזה, אבל העץ היה נטוע בביטון. הייתה אחת שגרה איתי כל הזמן, שהיא כל הזמן היה לה שמוליק בראש, שמוליק. אז היו צריפים כאלה, מרפסות כאלה בחוץ, היה בא ומתיישב על המעקה של המרפסת, ואני אומרת לה, אליסקה, הנה שמוליק הגיע אלייך, הוא לא הגיע אליי, הוא הגיע אלייך. הוא הגיע אלייך. מה פתאום אליי? אין לי שום דבר אליו. לא, אבל הוא רוצה אותך. תראי, הוא לא יעזוב אותך, הוא רוצה אותך. ואכן כך היה. הוא לא עזב אותי. הוא כל הזמן חיזר אחריי. לא חשבתי אפילו לרגע שהוא בן זוג מתאים לי וזה, אבל איכשהו הוא עמד על שלו, ואכן עשינו חברים. עד שבסוף למדתי להכיר אותו, וגם אני התאהבתי בו. והתחתנו די צעירים. אין לי חרוזים יפים לשיר לך לפזמון. את היית ב-19 והוא היה בן 21. כן, הוא היה בן 21. ואיך הייתה החתונה? והייתה חתונה מסכנה מאוד כזאת. ההורים באו, ולא היו הרבה אורחים, כי היה לשמוליק דוד בארץ, אז הדוד והדודה היו
בחתונה, והיו עושים תמיד בימי שישי חתונות, אבל אבא היה דתי, הוא לא יכול היה לבוא ביום שישי ולחזור. אז אנחנו עושים את זה ביום שלישי. למה יום שלישי? אוטובוסים היו ביום שלישי וביום שישי. אז ביום שלישי הייתה החתונה שלנו. הייתה חתונה עצמה, אין לי אפילו תמונה מהחתונה, כי תמונה אחת יש מהחופה שאותי בכלל לא רואים, כי לא היו צלמים, היה איזה מישהו מסכן עם איזה מצלמה, שהוא הצליח לצלם כמה אנשים שעמדו שם בחופה וזהו. אבל אחר כך כשבאנו הביתה, אז אחותי היקרה לקחה אותנו, אני אקח אתכם עכשיו לצלם, ותצלמו תמונת חתונה. אז זאת התמונות חתונה שיש לנו. סמלה, טבעת. שום סמלה. לבשתי איזו סמלה לבנה, שאני תפרתי אותה לחברה, והיא השאילה לי אותה. ממש הסנדלרית הולכת יחפה. כן. ושמוליק היה, אני כל הזמן זוכרת, היה לו באטל דרס כזה עם ריצ'ראץ', כמו שהיו הולכים אז, באטל דרס כחול כזה עם ריצ'ראץ', שנורא אהבתי אותו. אהבתי אותו, כי אני בעצמי תמיד כל פעם הייתי לוקחת ממנו ללבוש אותו. אז הוא התחתן, הוא היה עם הבאטל דרס הזה. קיבלנו חדר משפחה, קודם כל זה מאסט. אז זה כבר היה רווחה, כן? לקבל את אותו צריף שהיינו 4, אז עכשיו היינו 2. ובהתחלה נורא טיפחתי את החדר וסידרתי אותו, רקמתי מפה יפה. כשהבאתי אותו הביתה, הפעם הראשונה זה היה, אני חושבת, איזה חג, זה היה שבת. הוא לא ידע כל כך מה אומרים, חג שמח או שבת שלום. בכל אופן הוא אמר משהו הפוך מחג שמח או שבת שלום. אמא שלי צחקה. אבא, סדר איתו מצוין תכף. קודם כל, יודע יידיש, אבא דיבר יידיש, השתלב במשפחה, היה לו פה דוד אחד, וזהו, לא הייתה לו משפחה, הוא היה מהעולים החדשים, הייתי קוראת להם מהעולים החדשים. ניצול שואה. ניצול שואה. משפחה הייתה לו משפחה רצינית וטובה, והיו לו סיפורים, משפחה מאוד, מאוד מעניינים ומאוד עשירים. אבל הוא נשאר בלי משפחה, מכל המשפחה הוא נשאר יחיד, היו לו 5 אחיות. תופרת אני ותופרת, הים לא יחדל מלנהום. הייתי תופרת, בירושלים למדתי בבית ספר מקצועי כזה, למדתי תפירה. אז לזה הלכתי בשמחה. היו מכונות תפירה שהיו עוד מחלוצה שהביאו אותם. אז תפרתי קצת לחברים, לחברות, כל מיני דברים פשוטים, או תיקנתי, טלאים ודברים כאלה. עסקתי בהתחלה, זה היה דווקא חלק הנחמד שהיה. שלחו אותי להיות מבשלת בפלחה, שאני התחננתי, אל תשלחו אותי כי אני לא יודעת לבשל. כן, את יודעת, אין דבר כזה, לא יודעת. מי זה לא יודע לבשל? אז שלחו אותי, ואז הדבר הראשון שעשיתי, זה היה קרובית שטיגנתי אותה בלי לבשל. ואז ראו שאני באמת לא יודעת, אז היו כמה בנים נחמדים שעזרו לי תעשי ככה, תעשי ככה. זה היה תורנות, פלחה. זה היה עונש גדול מאוד לצאת לפלחה, לבשל 10 חבר'ה שהיו טורפים, לא אוכלים, טורפים. ופרודוקטים כמעט ולא היו, הייתה תקופה מאוד קשה. מרק, טוב, אז מה הבעיה מרק? עוף, מה זה בעיה? לקחת את העוף, שמים את כל העוף, שמים ירקות בפנים, זה זכרתי מהבית, שמים קצת גזר, דברים
הכי פשוטים. למדתי לאט לאט, למדתי לבשל, נסעתי בין המבשלות המומחיות. והייתה תקופה גם שבישלתי במשק, שבישלתי לכל המשק. גדלנו בקיבוץ שכאילו בסך הכל קם לפני 5-6 שנים, כמעט עוד לא היו עצים והכל היה עוד זה, אבל היו כבר צריפים לא מעט, לבית קראו חדר. משפחה זה כנראה היה אצלי בדם. קודם כל, כי גדלתי בתוך משפחה שהיא הייתה משפחה. זה משפחה של המייסדים. אני הייתי בעצם, אפשר להגיד, כמעט הכיתה הראשונה במשאבי שדה. יומם, אני יודעת 53, ניצן 55, כן? ניר 55, ניצן 61 ומזהר ב-65. באופן כללי זה היה ריטואל קבוע של הגעה לחדר בסביבות 4. שתייה, אמא תמיד הייתה עם עוגה מוכנה, 3 קוביות שוקולד, וריבים קטנים בין האחים. לריבים היו שותפים בעצם רק אני ויורם, זה היו ריבים די קשים. היינו באים אחרי הצהריים לחדר, אז זה היה תמיד, היינו שותים והיה משהו לטעום ולא קרה שלא באו לחדר, כי היו ילדים שהיו מסתובבים, אבל... אנחנו היינו משחקים, אבל... היו תמיד מגיעים לחדר. לא היה דבר כזה שהילדים לא הגיעו ברגע שהולכים הביתה, לא באים לחדר. היו הרבה ילדים שמסתובבים וגם הגיעו אליי איתם, ילדים של אחרים, אבל הם תמיד הגיעו לחדר, לא היה דבר כזה. היינו מסדרים תמיד את השולחן ככה שיהיה מקום לשבת, תמיד הייתה עוגה. היה מיטה זוגית שהיו פותחים אותה לשניים, ואז היה מקום לשים שולחן, והיינו יכולים לשבת ולשתות קפה עם עוגה. תמיד אמא הייתה דואגת שיש עוגה, שתהיה עוגה. לאורנים, אם אני לא טועה אמא, זה היה כאילו, רציתם לעזוב את הקיבוץ. נכון. כן. ואז אמרו לך, תלכי ללמוד, זה היה מין סוג של פיתוי. פיתוי, כן. יצאתי ללמוד באורנים. לא הייתה לי תעודת תיכון, לא היה לי שום דבר. השתלבתי. והייתי 10-11 שנה הייתי מורה בבית ספר. א', ב', ג', כן. כן, למדתי שנה תפירה של הנשיא. כשאני למדתי בבית ספר, היא הייתה מורה בבית ספר, כמעט כל השנים לפחות, ואפילו אחרי זה בתיכון, כשהייתי בתיכון, היא הייתה מורה לתפירה או משהו כזה של הנשיא, אז גם שם הייתי נתקל בה מדי פעם, והיא הייתה נתקלת במורים שלי. תמיד אמרתי, אם זה היה ילד אחר שלי, לא בטוחה שהייתי רוצה להיות שם בין המורים.
אבל עליו תמיד שמעתי רק דברים טובים, אז היה לי נעים מאוד. אז אני זוכר אותה בעיקר מורה, ואחרי זה תופרת. היא בעצם הקימה פחות או יותר, הייתה מתפרה לפני זה, אבל כשהיא נכנסה כבר... עוד לפני שהיית מורה, אז היית מטפלת שלנו בנעורים. נכון. כשאנחנו היינו כבר בנעורים. אחרי שהייתה גננת? אחרי שהייתה גננת. רק לעשות להם כיפים, לפות להם עוגה או אין בית כזאת. כן, בבוקר כשקמים ללימודים. להכין להם את הדליים עם המים שהם ישטפו את החדרים. הייתי גם גננת לפני זה, כן. ואני יצרתי לי שיטה בהוראה, שיטה מיוחדת. היה לי יום אחד בשבוע יוצאים לטיול. אני לא יודעת איך המצאתי את השיטה הזאת, אבל המצאתי אותה. יוצאים לטיול, אוספים כל מיני דברים בדרך, וכל פעם הלכנו לאיזה כיוון אחר. ומביאים ממצאים מהטיול, והיינו מתמקדים באיזה ממצא אחד, וזה היה נושא השבוע. והייתה לנו תערוכה על החלון הגדול הזה שיש לנו, תמיד הייתה לנו תערוכה של ממצאי השבוע. כל הדברים שאני לימדתי ואיך שלימדתי זה שום דבר ממה שלמדתי, אלא כל הדברים שעלו לי בראש. היה לי שיעור אחד שהייתי עושה, שילד, אחד הילדים מצייר משהו, איזה קשקוש על הלוח, וילדים אחרים באים ומשלימים את הציור, עד שהיו ממלאים את כל הלוח, ואז היו מתחילים לספר סיפור. אז מישהו היה מתחיל לספר, ואחר היה ממשיך, והיינו יוצרים סיפור. ובדיוק אז בא אליי מישהו ממשרד החינוך. מפקח בטח. מפקח, כן, מפקח ממשרד החינוך. הוא היה, אמרתי, הוא יגיד מאיפה היא המציאה את השיטה הזאת, אחרי זה לא שייך למשרד החינוך, מה אכפת לי שיגיד מה שהוא רוצה. והוא היה מבסוט, הילדים יצאו בסדר, גם אם זה היה בחשבון וגם אם זה היה גם ספרות, שזה היה אחד הדברים שמאוד אהבתי, והקלטתי את זה ככה לילדים, לאהוב מאוד לקרוא ספרים, לדבר עליהם ולספר עליהם. תמיד היה איזה ילד בוחר לספר על הספר שהוא קרא, והייתה שיחה על הספר שהוא קרא, זה היה שיעור ספרות כזה. אני עוד זוכר בתור ילד קטן מאוד שעוד לא היו מקלחות בבתים, הייתה מקלחת ציבורית, ואבא היה יורד מהמקלחת הציבורית אחרי העבודה, לפני שעוד היינו הולכים לבית, לחדר, והיה עובר דרכי זוכר אותו עם מגבת ככה מחזיקה. עם מגבת כזאת, וגופייה לבנה, ושורק ושר וזה. הנוהג היה שמ-4:30 עד 7:30 הולכים לחדר של ההורים. אז כמו שאמא אמרה, אנחנו קודם כל היינו באים לחדר. אחר כך היינו הולכים לשחק. היו המון ילדים שבכלל ויתרו על העניין הזה, שלא חשוב שלא ראו את ההורים כל היום, גם אחרי הצהריים לא כל כך הלכו לשם. כי הייתה אצלנו אווירה נעימה כזאת. היו באים אלינו. וגם היינו באים עם חברים אלינו לחדר. מהבחינה הזאת היינו טיפה חריגים מרוב בני המשק, יותר משפחתיים, וגם אבא וגם אמא היו, אני חושב, פחות קיבוצניקים ויותר משפחה. זה גם אולי זה משהו, קודם כל היו באים להגיד לילה טוב. כן. אז בערב היו יושבים ומספרים סיפורים, בעיקר אני אהבתי שיספרו כשהם היו ילדים מה היה חוויות מהילדות. אבא היה גם כל השנים היה בא לסדר לנו את המיטות גם כשהיינו בנעורים, להכין לשינה, שחס וחלילה לא נסדר אותם בעצמנו.
ההורים שלי מוקדם מאוד הבאנו, ההורים שלי הם בין הראשונים שבאו כהורים לקיבוץ. אז תכף שוב נעשינו משפחה. והם היו שותפים לקחת את הילדים, ואבא שלי היה משוגע אחרי הילדים. כל ילד שנולד זה היה בשבילו צער. הוא היה אופה, והילדים הוא היה אופה גם בקיבוץ, היה פה מאפייה, הוא היה אופה. היינו הולכים אליו הרבה למאפייה, לנשנש כל מיני דברים, היה מכין לנו במיוחד. היה גם איזה מקום מפלט בשבילי מהגן שהיה לי בעיה או משהו. הייתי בורח אליו, הוא היה אופה של הקיבוץ. הייתי בורח שם והוא היה מאכיל אותי בדרך כלל בתמרים יבשים. היה קורא לי נשרקה. זוכרת? אני לא יודע למה, אולי מהשם של נשנוש או משהו כזה, אבל נשרקה, כן. נשרקה, זה זללן. כך הוא היה קורא לי, כן. נשר זה זללן. אני לא זכיתי להכיר אותו, את סבא. וסבתא עבדה במתפרה. הם היו אמנם הורים, אבל היו כמו חברים, וגם היו אנשים די צעירים, בסוף שנות ה-40 שלהם. זה היה ימי שישי של ארוחות אצל סבתא, שהיינו להיות זכורים מהריחות של הכבד על האש ושל המרק עוף. כן, קורנפלור שהיינו באים אליה ימי חול. כן, והטופי שהיא מוציאה מהארון מחלקת לכל אחד. כן, זה היה צ'ופר די רציני, סבא וסבתא בקיבוץ. כן, אני לא זכיתי את סבא להכיר, רק את סבתא, וכן, גם היה מין מפלט, כמו שאני אומר, ללכת לסבתא ולשבת אצלה. אני עוד הספקתי לבקר בבית אצל סבא וסבתא, וגם אצל הסבתא של אמא, עוד אני זוכר משהו. כן. הייתה גרה למטה בקומה. הייתה גרה למטה, אנחנו גרנו למעלה, והייתה מרפסת כזאת עם שלבים, הייתה לנו. והוא היה שובב מהיום שהוא נולד. לקחתי אותו לחופש, הוא היה הראשון, לקחתי אותו לחופש, והייתי גאה. והוא יצא למרפסת, ובין השלבים הוא היה כזה פצחון. הוא עבר החוץ, אז הייתה... מהצד הזה של הסבתא זה היה קומה שלישית, זה היה חצי קומה. הוא עבר לצד השני והתחיל ללכת מהצד השני, והסבתא למטה צועקת, או, קראה לי וצועקת, או, לא היה לה מילים להגיד לי. כל כך נבהלה. היא כל כך נבהלה. אז סחפתי אותו ככה פנימה. חופשה שעשינו אחרי מלחמת 67, וכל בגדה. את התמרינדי הם עוד היו מוכרים בירושלים, עם הבקבוק הזה. היו כמה טיולים מאוד זכורים, אחד זה היה לאנפשחה, שנתקענו עם המכונית, ונרתמנו עם מה אנחנו היינו, זה היה עם סאב ואופל או משהו כזה. לא זוכרת. מצאנו שם איזה חוט חשמל, אני חושב, מאיזה בסיס, ורתמנו את המכוניות ועלינו את כל העליות של ים המלח לכיוון ירושלים. התחלנו כאן מהנגב לים המלח, זה היה איתכם? הגענו עד ים המלח, אני זוכר את הקטע בים המלח. גם עם החברים מקרי דשא. מקרי דשא. כן. היה משהו עם איזה מכונית שהתקלקלה? כן, כן. טיול משותף של 3 משפחות. אני זוכר את הטיולים לכנרת, שהיינו מקימים שם אוהל גדול, ממש כמו בית קטן. בכנרת אני זוכר את ניר ויורם דגים שם, חופרים בתוך המחילות, תוך כדי צלילה ומוציאים דגים, והיינו אוכלים דגים. ויש שם תמונה שרק ככה מחרוזת עם דגים. נכון. וזהו, זה היה חופשה משפחתית.
אביב, ואני סוחר עם שלמה בן ציון, עשינו ביחד איתו, יעל הייתה מטגנת לחם מטוגן עם דבש. זאת יעל? יעל אשתו של שלמה, אח של אמא, אז אני זוכר חופשה משפחתית איתם. היינו כל פעם רצים לקצה הפרדס לפתוח את השיבר ולסגור את השיבר, שלא היו פיצוצים. אני זוכר את האבני חול שם, זה גושים שמחייבים ברגליים, שהולכים יחפים, ואני זוכר היה שם הכל פרדס ושני עצי מנגו ענקיים כאלה, שממנה היינו יוצאים גם בעונה של המנגו, והיה... כן. אחד הבילויים זה היה צלילות היה שם בית משאבה של מקורות. שם היה בית משאבות והיה בעבר, כן, עוד שאנחנו היינו, עוד היה שם הצינור מונח על האבנים האלה, היינו צוללים בין האבנים. לעשות לך משהו לשתות? בעיקר מה שאני זוכר זה נסיעות לחוף הכנרת שהיה חוף שלנו. לרבקה ויאנקלה, בעלה. במגדל. היה להם חוף פרטי והיינו יושבים שם שבוע, שבועיים, אני לא זוכר. ואז היינו כזה ביחד. מקימים אוהלים, וזה בעצם היה עיקר החוויות המשפחתיות שלי. היינו תמיד עם איזה אוהל על החוף, שהם היו קטנים אולי ישנו אפילו עוד אצלה. הייתם גם עולים כן, גם אני זוכר שהיינו ישנים קצת במגדל, אבל בעיקר אני זוכר שהיינו ישנים על החוף, זה היה החוויות העיקריות. כשהייתם יותר גדולים כבר ישנתם על החוף. והיינו כל היום עם בגד ים ודגים מנקים אותם שם על איזה אבן וצולים אותם. היה לנו פרימוס גדול מספר 5. יש לי איזו תמונה עם שרשרת של דגים ככה אחרי הצהריים הייתה מתחילה תמיד רוח הפוכה ככה, והם לא אכפת היה להם, אני הייתי משתגעת, תחזרו, כבר 2 בצהריים. אבל אני זוכר סוג נוסף של חופשות, אני לא זוכר בדיוק כמה פעמים עשינו את זה, שהיה היה מקובל בקיבוץ שהיה איזו דירה בעיר, שהגיעה מאיזשהו הורה של אחד החברים, הם נוסעים לדירה, לוקחים מאיתנו אוכל, מבשלים ומבלים קצת בעיר. חיים חיי משפחה כזה בעיר. כן, היה קשה מאוד. זה מה שמספרת מלחמת יום כיפור. שמוליק היה בצבא, ותכף גייסו אותו. במלחמה הוא היה נהג מכלית של סולר. של סולר, זה היה בכלל... היה לך את האבא ושני ילדים שהיו בצבא. ושני ילדים היו בצבא, ואני זוכרת היה לך מספיק דעות. חברות היו אומרות לי, איך את ככה... כאילו לא נראית נסערת והולכת ובוכה, הילד הבעלי בצבא והילדים בצבא. אני, דברים תמיד, קודם כל אני לא לקחתי יותר מדי, ידעתי שאלה עובדות, אני לא הייתי מאוד רגישה לכל מיני, נורא חרדה לפה, היה לי ביטחון שהכל עובר אצלי בסדר. ואני חושבת שזה מה שהצליח לי את החיים. בחורה אופטימית. האופטימיות והביטחון, ולא פחדתי שזה יקרה לי או זה יקרה לי.
אני זוכר את התקופה הזאת שהייתי מחכה תמיד שאבא יבוא מחופש ויביא לנו סוכריות מהמנוחה. הוא היה בא לעיתים די רחוקות. את יורם וניר כמעט לא ראינו. הם גם כן היו, שניהם היו בסיירת מטכ"ל, אז כמעט לא זוכר אותם מהתקופה של המלחמה. אני הייתי בן 13 או 14, ומוזר לי שהיה כל כך אהבתי אז את הסוכריות האלה שאבא היה מביא. וגם ופלים מצופים של השקל. צדר או משהו זה היה, איזה חברה, נכון? וסוכריות אני בכלל לא אוהב, אז לא הבנתי, עד עכשיו אני לא מבין למה זה כל כך... השאיר לי כזה זיכרון שחיכיתי לסוכריות האלה. אולי חיכית לאבא. יכול להיות שחיכיתי לאבא, כן. כן. הזוגיות והמסירות של בין אבא ואמא שלי. שזה באמת משהו מאוד מאוד מיוחד אני חושב, ואני מכיר פה ושם כל מיני זוגות, ולא כל כך נתקלתי בזוגיות כזאת, גם ממנו אליה וגם ממנה אליו, שמשהו שמאוד מאוד מאפיין אותם. אני חושב שזה גם השפיע מאוד עלינו, על כל הילדים, ולמרות ששלושה ילדים שלה גרושים ומצאו כבר נשים חדשות, עדיין הדוגמה הזאת של הזוגיות תמיד מלווה אותי ואותנו, אני חושב, בכל מצב. זה באמת משהו שהוא לא רואים כל יום, קשה לי בדיוק לתאר למה ואיך, אבל זה באמת תמיד מאוד הערכתי את המסירות הזאת של אמא לאבא ואת האהבה הגדולה ביניהם. תודה. תרגשת. תודה. מרגש אותי לשמוע מהילדים ששמים לב לדברים שאני לא מכוונת לחנך אותם לזה או זה, אבל הדברים נחרטים בכל זאת. זה התחיל לכאוב לו שהוא העלה את שובל, הוא הרים את שובל לאוטובוס, ואז הוא הרגיש כאב גב. כן, אני הרגשתי ממש פספוס. אבא עד שזה קרה לו ממש רץ אחרי נכדים עם אופניים, והיה בכושר מלא, עבד בדגים, היה מרים מסעות, היה ממש... והרגיש ממש פספוס החלק הכי חשוב של החיים שלו, שהוא כבר רק צריך לשבת וליהנות ולעבוד בתור פנסיונר וזה, ואת זה הוא פספס. כן, אמא התמסרה לו באופן טוטלי, ותמיד הייתה לשום מקום, לא היה כזאת נסיעה להשאיר את אבא, לא היה בכלל דיון. אבא מגיע, גם אם היינו תמיד אומרים, תנסי, תהני, תצאי למקומות, בשום פנים. מנסעת זה עם אבא. ודווקא בתקופה שהם, אני זוכר עוד את התוכניות שלהם, הם התחילו חלק מהם להגשים, כל הטיולים בחוץ לארץ. אבא, אחרי שהוא יצא לפנסיה, שנים ספורות אחר כך, היה לו אירוע של איזושהי בעיה בגב, והזנחה של הטיפול בו בבית חולים, החזירו אותו, החזירו, הוא הפך נכה. ומאז בעצם אמא טיפלה בו בצורה שקשה לטפל טוב ממנה, ובמסירות אין קץ. נתנה לו כל הזמן איזשהו טעם לחיים, כי לאט לאט הוא איבד את הרצון לחיות, ואני חושב שזה בעינינו כילדים, בנים, זה סימל את הנכונות שלה להקריב למענו
ואולי את האהבה שלה אליו. במשך הרבה שנים, זה 15 שנים, היא טיפלה בו באופן רצוף, עד שהוא נפטר. ועדיין, כשהיא הייתה בבית חולים, אני זוכר שבאיזושהי הזדמנות שהיא הייתה בבית חולים, אבא פה היה בבית והוא יצא מדעתו מרוב דאגה, למרות שהוא היה במצב הרבה יותר גרוע ממנה. וזה באמת משהו שהיה כל השנים, גם מאז שאני ילד קטן ועד בגרות, ליווה אותי תמיד. הזוגיות הזאת והאהבה ביניהם והמסירות אחד לשני. השנים האחרונות עם אבא היו קשים מאוד, אבל עד היום האחרון, שהוא כבר לא יכול היה אפילו לדבר, בבית חולים, הוא רק עם השפתיים. אמר לי דברים כאלה שאני לא יכולה להגיד אותם, אבל הוא הביע עם השפתיים כל מיני דברים על היחס שלי אליו. כמובן שהיחס שלו אליי היה לא פחות כל הזמן. כמו שאבא שלי תמיד היה אומר, נכדים זה תשלום, אז ככה גם אני הרגשתי את זה כל הזמן. זה הריבית. כן. זה החזר של התשלום. החזר של התשלום. אז הנכדים כולם קשורים אליי, אני יכולה להגיד, אולי אני לא יודעת מי פחות מי יותר, אבל הם כולם קשורים. אפילו חלק מהנינים. חלק מהנינים גם. אני יודעת בדיוק מי יש לי וכמה יש לי ולספור אותם, הם יגידו לי לספור אותם, אני אביא את השמות שלהם. יש לי 15 נינים. 15 נינים. 15 נינים. 12 נכדים. קיני נאור. מפגשים משפחתיים וגם אחרי זה במשפחה המורחבת, לכולנו כבר יש ילדים ונכדים. אז עד היום, למרות שהיום היא כבר קצת טיפה בצד, כי בכל זאת כל אחד יש את שלו. כמו שהייתה קודם. גם היום עוד יש לה נגיעה בעניין, בתחום הזה. לא דמיינתי ולא ציפיתי, ומה שיצא, יצא, ובשמחה גדולה, כל מה שיצא. אני שמחתי על כל ילד שנולד ועל כל בן שהתחתן, או כשלא התחתן הייתי עצובה, והייתי מאוד שותפה. בתור הבן היחיד שנשאר פה בקיבוץ, אז גם נעזרתי מאוד בהורים, במיוחד באמא, כל התקופה שהילדים שלי היו קטנים. והילדים שלי מאוד מאוד קשורים אליה. כלומר, אני מאמין שכל הנכדים קשורים אליה, אבל הם באמת חיו איתה, הם ממש מחוברים. הבת הגדולה שלו היא רז. פה. גם הייתי לוקחת אותה הרבה לטיולים, לחול אפילו לקחתי אותה. היום בדיעבד אני בהחלט יכולה להגיד שהחיים שלי הצליחו. אופטימיות, אצלי לפחות. אצלי, אני לא יודע אם אופטימיות, אבל הרבה משפחתיות, בעיקר. דאגה לילדים, דאגה לנכדים, וגם לשמור תמיד על קשר עם המשפחה הגדולה. אמא מבחינתי הייתה תמיד, אני שגם אצל האחים שלי, מרכז המשפחה, היא מלכדת את כולם, היא מקשרת בין כולם, היא דואגת לכולם, אם יש איזושהי בעיה תמיד אפשר לפנות אליה. ויש אחדות. כן, ותמיד הייתה אוזן קשבת לכל דבר, אם זה בגיל הצעיר, בגיל יותר מאוחר, וגם כבר שהייתי יותר בוגר, אני מאמין גם באמת שזה גם עם האחים שלי התנהגה אותו דבר. אני אופטימית הייתי ועודני, וחוץ מזה אני גם מאוד חזקה.
הייתי חושבת על כולם, זאת אומרת, דאגתי לכולם, לא שדאגתי ועשיתי משהו, אבל היה אכפת לי כל דבר שקורה למישהו במשפחה, אם זה אחותי, אם זה אחי, אם זה... אני מרגישה את הכל, אני חושבת על הכל, אבל אני לא חרדה, כי יש לי איזה ביטחון שלי, לא יקרה שום דבר. היה לי גם מין, זה לא שסתם אמרתי את זה, היה לי איזה ביטחון כזה שלי לא יקרה שום דבר, לנו לא יקרה שום דבר. בעיניי החיים שלי הצליחו. אני והסבתא ישבנו בצוותא ליד מדורה וחצר. אני משתוקק לסיפור מרתק, הסבתא צ'יזבט תספר. סחתן, רק ספרי לי איזו מעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזירי היטב סבתי. איך אומרים בעברית שזבתי? לה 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 לה. איך אומרים בעברית שזבתי? הסבתא סיפרה איך בנגב שמרה כשהיה עוד שומם ויבש, עם סטן ורימון מול צבאות ההמון היא אמרה נתגבר מלא. ספרי לי איזו מעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזירי היטב סבתי. איך אומרים בעברית שזבתי? לה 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 לה. איך אומרים בעברית שזבתי? כשסבתא נזכרת מיד מתפארת כיצד על כולם היא רכבה, איך סבא אבנר אחריה חיזר וגילה לה תמיד אהבה. נחמד, אך ספרי לי איזו מעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזירי היטב סבתי. איך אומרים בעברית שזבתי? לה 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 לה. איך אומרים בעברית שזבתי? היכן הימים שעשינו חיים ועידוד מכנסיים קצרים, לנצח כל דור עוד ידע ויזכור, כן היו הימים יקרים. סחתן שסיפרת לי את המעשייה על אותם הימים ועל מה שהיה, והגזם בוודאי לא מעט. איך אומרים בעברית זה צ'יזבט? לה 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 לה. איך אומרים בעברית זה צ'יזבט?